כשנקחו מהשיבה, כך נאמר ונזעק בתפילת ראש השנה. ילדי משפחת אמס האהובים עלינו, דניאל, רות, אריאל, רוחמה, הודיה ועוז, מומי והודיה שלנו, מוריה ומשפחת שינדלר היקרים, אין מילים בפינו לכאבכם הגדול. יש את הדף היומי, יש את כל דבר. אוי לי, אוי לי כותב עכשיו. אני לא מאמין שאני קורא פה מכתב פרידה ממך, כוכבה שלי, אהובה שלי, יקרה שלנו, אשתי, שותפה שלי, לחיים, לעשייה, לכל. אמא זה שלנו, איך אני אפרד ממך? אני פוחד. אני אפרד לכל כך סופי. הייתי בהרבה רואים. כמה קדישה, זה הכר. מה בזה שלי? את שלי. אני רק רוצה שתשאלי. שיחיו לך ככה, רשעים, פחדנים, לראות באישה, לראות באזרחים, תמימים, פחדנות. כל אחד יכול להיות להיכנס, לראות באישה, ברכב, רק פחדן יראה בזה מלחמה לגיטימית. היום את ואני יוצאים למסע אחר, מסע אחרון שלנו ביחד. אני רק רוצה שתגיעי את לא לבד. איתך אנחנו מלווים עכשיו חבורה, חבורה קדושה. חבורה שלמה של צדיקים, טהורים, קדושי עליון, שחלקתי דם, השעה האחרונה, והרבה הרבה יותר. יצחק ודליה אמס, את מאמינה? בית המקדש ותפארתו, גם הם פה, גם הם פה, איך הם יכלו לנו? ילד החמד, את זוכרת אותו, אבישי, כמה שמחנו בו. כל הטראמפים המשותפים, כולם נמצאים פה עכשיו. אני רוצה לספר לך על כל אלו שבאו, אני לא מאמין, הכל מלא פה. הטראמפים, המדשאה, הכל. כל אלו שבאו ללוות אותך כוכבה. את בטח יודעת, אני מתאר לעצמי שאת מצטנפת עכשיו בבינה ועלבה. אומרת, לא הייתם צריכים. אבל אני חושב כוכבה, שכל הנוכחים פה, שהתכנסו כאן, הרב ליאור, החתונה שלנו לא הצליח להגיע. אבל בהלוויה שלך הוא פה. אנשים חשובים, הממשלה שלך מתגיעים. עם ישראל בא ללוות אותך, כולם צדיקים. אני רוצה שכולם ידעו דבר חשוב. הם לא המלווים היחידים שלך. אלפי מלאכים עכשיו, אלפי מלאכי שרת קדושי עליון מלווים אותך, צדיקה שלי, אהובה שלנו.
נושאים בחיקם דפים, דפים של דף יומי, דפים של גמרא, עטורים בכתר נעשה, בכתר של נשמע, כולם באים. כל ספרי התהילים, רק בשבועיים האחרונים סיימת 22 פעם ספר תהילים. זה לא מספר רגיל. נדיר היה למצוא אותך ברגע שאין לך ספר בידיים. מלאכים שנוצרו משמונת הלשון, כמה יודעים שאת יזמת, הקמת, ליווית וטיפחת קבוצה של נשים שכל הזמן קוראת ולומדת על שמירת הלשון. כל הדברים האלה כמובן עושים בצנעה, בשקט, אפילו כשהלכת ליישוב, הלכת לקצות האצבעות. כמה תושבים בבית חגי יודעים להגיד משהו עלייך? הכל בסתר, הכל בצנעה, בצנעה מיוחדת רק לך, אישה מודה שלי. איזה אישה מדהימה את, כוכבה. איזה אימא את לאותיה מזל שלנו. איזה פרח גידלנו, גידלת אצלנו בבית. כל מי שרואה את אותיה מזל אומר, בן חורת יוסף, איזו ילדה בוגרת. ועצמאית, מנומסת, אמיצה כל כך ומקסימה, את גידלת. עודיה מזל אומרת לי, אבא, מי ישלח לי מסרים כל כך יפים, כמו שאימא הייתה? מי ינחה אותי עכשיו? חבל שאימא לא תהיה בבת מצווה שלי. ביי, ככה לאט לאט היא מעכלת את מה שקורה לנו כאן היום. בבגרות מעוררת פליאה, בין התפרצות בכי לקינה, היא מספרת על שרה אימנו שגרה אצלנו בבית, רק שפה קראנו לה פשוט אימא. ככה חינכת אותנו, רק כך, אימא שלנו, היא בכוכבה, אבן צ'וצ'ו שלי. אני קראתי לך אימא, את אמור בי שנף, נחמה, עזר כנגדי. חיכינו את מול בלילה שתחזרים, לא הלכנו לישון. אולי תבואי, אמא, כוכבה שלנו, נוכל מיד לחבק אותך. עבדתי לישון. מה אני אגלה כשאני אתעורר? שזה אמיתי? רק כעת אני לא בטוח. אני בטוח. אני בטוח שאת הולכת למקום טוב. תראי איזה חבורה אתם, מי יכול ללכת? עוד יקיבה, איי, מי אמר לא הייתה חבורה כזו? אבל אני לא צריך לך, אני נשאר פה עם חלל ענק בלב. פוח! שאני פער לי בחיים. אני רק מבקש, אל תלכי, אשתי, אל תלכי לנו, אמא. אנחנו כל כך רוצים שתישארי אצלנו. כי אתה מלאך שתאמר עלינו, על הודעה שלנו. שם במומים, תלווי אותנו, תלווי אותנו בכל החלוק שלנו. ויבואי, מלאכותו, בזכות. מלמעלה תלווי אותנו, ובעיקר מתוך מה שהצלחנו לצרוב בתוך לבנו והאישיות המדהימה והזוהרת שלך, השקטה שלך. אני מתנצלת כוכבה, לא כתבתי על האדם, על איך טיפלת בילדים של תקשורת, לא סיפרתי על נערי כפר הנוער, איך דעת כל הזמן שיהיה להם במותן, שיהיה להם מגיעה, לא סיפרתי על כל כך הרבה דברים שאת עושה לי, כי אתה אהבת את הכל בצניות, כל משמורת וגם ככה אני. אני רק ארמוד, את צדיקה שלנו, את הולכת היום. תראו משהו תחצורך, תחצורך חיים. הבן, לומר דברים. אמא ואבא. היום, אתמול יש סיפוש בגרון. אני משפחה אחת.
הייתם חלק בלתי נפרד, חלק טבעי. ופתאום... נראה לי אבוי. אני אפילו לא מתחיל מהכלב. מהכלב זה שאימא, שתמיד דאגה לנו, יותר לא תחזור. אימא שכל כך רצתה, שדאגה, שתהיה משפחה חמה ואוהבת. ושאנחנו נהיה יותר בבית עם האחים הקטנים שלנו. אני חושב אימא שאין הרבה נערים בגיל שלי שהיו יכולים לדבר עם אימא שלהם בכל כך חופשיות והכל. אותי חסרה לי אימא, ואבא, שהיה כל כך איש של אמת, שהגיע לארץ וחזר בתשובה, של האמת. כשראה שאבא התשומם, מגייס כל כולו למען, עיסוק הקדוש הזה. הוא היה כל כולו עשייה ציבורית, ולא היה אכפת לו מה אמרו עליו. הוא עושה כל מה שצריך. כמעט ולא דיברנו משית הבא, אבל אני לא אשכח איך, אחרי שנלבתי בכל משפחה בשבת, הייתי למעלה לחדר, ואז נכנסת לחדר, ואמרת לי, אריאל, גם אם אנחנו אלבנו אותך, או פגענו לך, אתה גבר, אתה לא צריך להיעלב. אתה לא צריך לתת לנו לנצח. המילים לא מתברכות, אבל אבא, מאז לא שכחתי את זה. תכתב לי, אבא, אתה חכת לי. מישהי סיפרה לי שהיא הייתה אחת מהראשונים שעברו וראתה אתכם מחובקים בתוך האוטו. מה שנראית כמו מלאכים. אני אומר שהצלחנו לפחות לחגוג לכם יום נישואים. אני מבקש סליחה, אימא. שלא הייתי מספיק בבית. אני מבטיח לך. אני לא אשכח את המשפחה ואת האחים שלי. אני אדאג להם כמו שאני אוכל. אני אדאג לך, אבא. אני אהיה תמיד עם האמת שלי, כמו שאימרת אותי. אני מבטיח לשניכם שאנחנו ביחד כולנו, נשאר ביחד, נעבור את זה. נהיה שמחים. ולא ניתן מי שניסה לעשות את זה לשבור אותה. זה היה שהייתי איתכם אותי. אוהב, כואב ומבולבל. ואוהב, באמת אוהב. Oh.